סקירה ושפיכה ושתייה ומוצלחת, אדמה מתמכרת ונוחוס, שבעצם אנחנו יוצאים. אנחנו נראות יותר טוב בלכת, אנחנו הולך לעבר. ומצוות אנחנו שמוטיף על החיים ולסגיר. לזה הם בטוח לא ציפו. מילא הדחפורים והשיטות המתוחכמות של צה"ל, אבל שום דבר לא הכין את חופרי המנהרות של חמאס לנשק החדש שניצב מולם. הרב נתנאל שריקי שמגיע הכי קרוב לגדר בעזה כדי לטפל באופן אישי באיום התת-קרקעי. הלו. לא, כרגע הרב לא יכול לדבר. הוא בגבול. כן, לגבי המנהרות. טוב, עוד חצי שעה לפחות. עד סוף השבוע, מנהרה 1 או 2 יקרסו. כן? כן. ברכה אחת של הרב שווה לפחות כמו האפקטים היעילים של תוכנת העריכה שלנו. בקריסת המנהרה אמש נהרגו 2 אנשי חמאס. 5 מנהרות, 3 שבועות, 11 הרוגים. קרתה שבוע אחרי שמנהרה נוספת. היום נהרג פעיל נוסף של חמאס בתוך מנהרה שקרסה בח'אן יונס. איך הייתה התפילה? הוא קשה. מה צפוי לנו? בעזרת השם, שיפלו כל אויביהם בעזרת השם. לא רק מנהרה, גם הרוגים ירצון. אתה מתפלל, המנהרות קורסות. בזו אחר זו. טוב. אתה מחייך.